לצד המחאות והבלגנים והקולות הקשים קוראים גם דברים טובים. אחד מהם הוא הצעת חוק שמגישה חברת הכנסת רחל אדטו. שלום, בוקר טוב לך. בוקר טוב לכם. לצידך דוקטור קיציס. והצעת החוק שלך נקראת אורח חיים בריא, נכון? אוקיי, אנחנו יודעים שכולנו שמנים, וכולנו משמינים, וכולנו מגמה לסוכרת וסוכרת. איזה כולנו שמנים כאן בקהל? לא, כאילו העולם. כולנו? פה יש אנשים נורא רזים. העולם נורא משמין והאוכל שאנחנו אוכלים הוא נורא מסוכן ותעשייתי. ואת מדברת על זה שכשאנחנו נקנה אוכל תעשייתי, הן בסופר והן בכל מיני מזללות, תכף נדבר על איזה מזללות, יהיה כתוב לנו כמה קלוריות יש, האם זה מסוכן, נכון? על זה נדבר. לא, זה לא רק על זה. אבל בעיקר על זה. לא, ממש לא. אבל אנחנו רוצים לדבר בעיקר על זה. לא, יש לך המון פרטים אחרים שאנחנו לא ניכנס עליהם. לא, הנקודה היא, אורח חיים בריא זה לא רק הסימון על המזון. אורח חיים בריא, יש לו עוד בהצעת החוק הזאת של אורח חיים בריא, יש עוד 12 מרכיבים נוספים. בחרת להתמקד על הסימון, אז בבקשה. כן, כי אני רוצה להתמקד בדבר הצרכני שיקרה לנו כשניכנס לסופר או שניכנס למקדונלד. כי למשל, נפגשתי עם מנכ"ל מקדונלד פה באולפן, שהסביר לנו דווקא שאצלו הוא מספר לך בדיוק כמה קלוריות יש, וגם האוכל שלו לא נורא משמין לפי מה שהוא הראה לנו, וכמה מעט שומן יש באוכל. אז אולי דווקא המקומות כאלה הם כן בסדר, ודווקא הסופר הוא מקום מסוכן. תראה, הצעת החוק הזאת, בין היתר, בין כל 12 סעיפים, אנחנו לא נתנו בשום סעיף הוראות קובעות, אתם תסמנו את המזונות 1, 2, 3, 4. כי יש פה חלוקת אחריות בין כמה וכמה משרדי ממשלה שהם קשורים לאורח חיים בריא. משרד הפנים, תמ"ת, בריאות, שכל אחד יש לו את התחום שלו. עכשיו, למשל, לנושא המזון, אני בהצעת החוק אומרת ששר הבריאות בהתייעצות עם שר התמ"ת יקבעו את התקנות לגבי סימון המוצרים. האם אנחנו נסמן את הארטיק, כמו שנאמר כרגע, ארטיק מגנום כמשל, והוא יהיה מסומן, או אנחנו ניקח לסלט תפוחי אדמה שמוכרים אותו בסופר, או במסעדות. שמקבלים תפריט, ויש חלק מהמסעדות כבר קיים היום בעולם הגדול, שאת נכנסת למסעדה גם בתל אביב יש כמה מסעדות כאלה, אגב, שאת יכולה לדעת כמה... מי יחליט מה מסוכן ומה לא? תראה, הדברים שכל הצעת החוק הזאת יש לה רק מטרה אחת. אנחנו מדברים היום על מגפת הסוכרת והשמנה שמביאה לסוכרת. והרעיון הוא לנתק את הנושא הזה, כלומר להביא למודעות שהשמנת יתר ש30% מאזרחי מדינת ישראל הבוגרים סובלים ממנה, מביאה לסוכרת, שסוכרת יש היום 500,000 איש... אבל אני שואלת מי יקבע תכלס, שנייה, כי אחד מהסעיפים שאת מציעה, והוא מאוד הגיוני וחשוב, זה בסופרמרקטים לא להציב ליד עמדות התשלום את האוכל הפחות בריא לילדים, שתמיד מנדנדים להם, אני רוצה את זה עכשיו. הנה, גם פה זאת בדיוק הדוגמה כרגע, מה שאמרת. אני לא אומרת להם, אל תזיזו את זה מהסטנדים ליד הקופה. אלא אני אומרת ששר התמ"ת, עם שר הבריאות, עם רשתות השיווק, יקבלו החלטות לגבי מיקום של דברים, או מיקומים של דברים אטרקטיביים. כי אם תעברי על הזה של מאחור, תראה המון ויטמינים, אבל יש כאלה שיגידו שזה פחות טוב. אני חושבת שפה בתוכנית הזאת ישבנו והבאנו כמה שקיות כאלה, ואמרנו, זה 80% שומן. צריך לסמן את זה שזה 80%. דוקטור קיציס, ארטיק מגנום הוא ארטיק מסוכן לבריאות? סוג של מגנום. כן, אבל לפני זה אני מבקש לרדת ממקדונלדס. זה באמת יצא כאילו זה מטאפורה, אבל זה לא העניין. בוא נדבר, נחליף את המילה מקדונלדס, כל פעם שאנחנו מדברים ומזכירים איזשהו מומנט בשיחה שלנו, נזכיר גלידת מגנום, או קרמיסימו. זה הורג אותנו. ביפר, ולא רק זה. יש לך ביטוח נגד תביעות? שיתבעו אותי. איפה הם? שיתבעו אותי. ואני אקוייק להם למה הם הורגים לנו את האוכלוסייה. הורגים? חד משמעית. מה קורה בסין וביפן? אין להם את הארטיקים האלה? נתחיל עכשיו ויש מגפת השמנה חדשה. למה? כי זה מגיע לשם. סליחה, אז קודם כל נגיד מזה, זה לא המקדונלדס. זה קרמיסימו ומגנום. ויש עוד, סליחה, ועוד כאלה. מקדונלד הפנים ועשה שינוי. אחרי אגב הסרט, נכון? אני חושב שהסרט ההוא שלו, רגע. הם הפנימו את השינוי, הם היו סמל, ובאמת הפנימו את השינוי, והם היום עם מוצרים בריאים ומסמנים וכדומה, ממש חברה שלקחה את הנושא של הבריאות, ולכן אתה צודק בזה שזה לא... אוקיי, אז בוא נעבור לדברים יותר. מקדונלד הולכים הביתה, קונים 1.5 קילו של גלידה, וקוטעים להם את הרגל 20 שנה אחורה, הם גוזרים עלינו קופון, לא משתתפים בדיאליזה של החולה עם הסוכרת. הם לא משתתפים החברות האלה. אוקיי, אז בואו נמזכיר ככה. אתה רוצה שיסמנו, בחלום הטוב שלך, קיציס. בחלום הטוב שלי, אדום, צהוב, ירוק, גדול, קטן, בינוני, סמיילי, אינרטי ועצוב. זהו. אז לדוגמה, גלידת קרמיסימו לדוגמה, תקבל אצלי עיגול אדום גדול ועצוב וגדול. זהו. למה? מה יש שם שכל כך מפתח? מה זה? שמן וסוכר. תקחי סוליה, תטבלי אותה בשמן, תתגני אותה, תוסיפי סוכר, זה טעים.
סליחה, אבל זה הורג אותנו, מה הורג אותנו? אבל היה כיף בתוכנית הבוקר עד שהוא הגיע וזה. מה הורג אותנו, מקדונלדס? זה נטייה של אורלי, אני שם לב, יש בו... עכשיו, דרך אגב, החומוסיות. הוא מרתק אותך במיוחד. החומוסיות. מבחינה קלורית אל מול מגנום אותו דבר. אלא מה? כאילו זה נראה יותר ראשוני, הדברים יותר נכונים, אבל מבחינה קלורית אותו דבר. זה לא האישו. צאו מזה מהמקדונלדס הזה. הנקודה היא נכונה לגמרי, למשל חומוס, שאנחנו כולם חושבים, מזון, מן הטבע, בריא וכדומה, כאשר זה חומוס מוכן בחומוס המוכן. גם לא מוכנות החומוס מהקופסה, המוכנות או לא המוכנות, אם הוא עושה את זה, קונה את זה בשוק וכולי, או שקונה, אז זה לא שם הכסף. הכסף הוא בממתקים, הוא בפסק זמן, בפרסומאים שמפרסמים את זה, בכך שמייצרים. תראה את הדבר הזה, את המים עם הסוכר, המים עם הטעמים, את הדבר הזה, עונש. פתאום אנשים רעים שיודעים שהם מזיקים לאוכלוסייה חשבו על האסון הזה וייצרו אותו, ואנחנו, הממלכה אישרה את זה, ככה. זה כמו שזה, הם אישרו את זה. עכשיו בואו נגדיר מה זה מזונות מסוכנים, ושם אני רוצה לראות את חברי הכנסת והרופאים וכולם קמים ואומרים את האמת ונלחמים בשטראוס ואוסם וטלמה וכל אלה, ועושים שם נגד הלוביסטים המיליארדרים האלה את המלחמה, כי הם הורגים אותנו. בואו נראה אותך עושה את זה, ואז אני כבר לא צריך להזיז מליד הקופות שום דבר, כי זה חסר ערך יהיה. אבל אני רוצה שם את המלחמה, וגם אני בא בטענות קשות אל איגודי הרופאים בארץ ובעולם, במיוחד אל האמריקן דיאט אסוסיישן. שמה, שלא הולכים עד הסוף עם זה? רופסים ולא עומדים ולא מרימים את הדגל ועושים חצי עבודה בכך שאומרים לא נפרסם בזמן שילדים צופים ונפרסם מאוחר יותר, לא לפרסם נקודה ולפרסם רע. תראה עם הסיגריות, חייבו אותם לכתוב את יצרני הסיגריות על המוצר שלהם, המוצר שלי הורג. עד כדי כך הממלכה המוצרים המתוקים האלה, ואל תגיד עכשיו חברות, המוצרים המתוקים האלה הורגים? כן, כן, הרבה יותר. לכן יש הגבלה, לכן יש לגיטימציה לחוק הזה, בדיוק כמו לגיטימציה לנושא הסיגריות. בגלל שפה במצטבר, היום שמישהו שמן או ילד שמן, הוא לא חושב על עוד 20-30 שנה אחורנית, כאשר הוא יהיה, כמו שנאמר, בדיאליזה ובכל הסיפורים האחרים של סיבוכי הסוכרת. ולכן, בהסתכלות לטווח הארוך, גם הסוכרת והשמנת היתר הם הורגים בשורה התחתונה. אבל הם הורגים בדרך מאוד כרונית וארוכה. ולכן הנקודה היא, מה שנאמר כרגע על החברות, איך נילחם, זה נכון לגמרי. זה נכון לגמרי מה שנאמר, כי בסך הכל החברות, זה הפרנסה שלהם, הפרסומאים והחברות. והם לובי נגדך היום? לא, אבל אני חושב, הם לא לובי, כי זה עדיין בהתחלה שלו, אבל הם לא לובי, אבל אני בהחלט מניחה שתהיה פה התנגדות. אבל היום הנטייה העולמית היא שגם חברות, גם חברות משתתפות היום חלק, יש הבנה, ולכן גם חברות יכולות לקחת חלק. עובדה שהיום יש גלידות 3%, ויש... בואו נראה מה קרה למקדונלדס, ברשותכם. נראה מה קרה למקדונלדס, שכן עשו שינוי, להבנתי, אחרי הסרט הזה, אחרי הסרט של האיש שאכל, כמה חודש הוא אכל רק מקדונלדס? כן, אבל הוא אכל רק מקדונלדס, זה לא דוגמה לכם. לא, אבל אגב הם עשו שינוי במוצרים שלהם. ניסית ברוקולי זה בריא? ניסית לאכול חודש ברוקולי? תוך יומיים אתה מת, לא תוך חודש. הנה, האיש שאכל. Food really that bad for you? I mean, what would happen if I ate nothing but McDonald's for 30 days straight? Would I suddenly be on the fast track to becoming an obese American? Would it be unreasonably dangerous? Let's find out. I'm ready. Supersize me. I feel horrible today. My headache's coming back again. It feels like somebody's yanking on the tendons behind my eyes. My body officially hates me. It's like 2 in the morning on February 21st. I woke up. עכשיו הוא לא יכול לנשום, אבל זה באמת הכל שאלה של מידה. איך אני יכולה לדעת אם השניצל המטוגן שאני נותנת לילד שלי הוא בריא או לא בריא? לא בעיה, 20 קילו ליום, לא בעיה. מה זה לא בעיה? מוכן, בפריזר. לא בעיה, זה לא הקטע. את אומרת כן בעיה. אבל זה לא השניצל, זה הגלידה שאת נותנת לו אחר כך. זה גם וגם. די, שניצל זה בקר, זה כזה.
חזה עוף, נכון, תעשה חזה עוף בגריל, ואז אין לך בעיה, אבל ברגע שזה שניצל, זה הפירורים שאת עוטפת עם את השניצל, זה השמן שאת שמה, ולא תמיד את לוקחת את השמן זית, או את לוקחת שמנים אחרים. לכן, גם שניצל לאורך זמן יש לו את האפקט השלילי. הרעיון הכללי הוא שאנחנו יודעים שניתן למנוע השמנת יתר, וניתן למנוע סוכרת באמצעות שינוי הרגלי חיים. והחוק הזה בא לעגן את הנושא של שינוי הרגלי חיים, והתפיסה אשר תחייב לא רק את הפרסומאים ואת החברות שמייצרות אוכל, אלא גם את משרד התמ"ת ומשרד הפנים, ואת המועצות ואת העיריות, וכל אחד שיכול לעשות... למה אתה כועס כל כך? אני כועס כי לא הקטע בשניצל ובפירוגי לחם, הקטע או בנגישות האדירה של גרידה קרמיסימו ושכאלה, ואני אומר את גרידה קרמיסימו, אני מתכוון להכל, ואני לא מתכוון במסעדות, ושם צריכה להיות מלחמה אמיתית וכואבת. תראו, אני לדוגמה אוסרים עליי ללכת עם רובה באוויר ולירות בעצים, לא בציפורים אפילו, רק בעצים. למה? כי זה אסור לי. הממלכה וחוקיה אוסרים עליי את הדבר, למרות שזה הרצון שלי. אתה אומר שהממלכה, הממלכה צריכה לאסור על היצרנים האלה לייצר את המוצרים שאנחנו קובעים אותם, כמו מים עם סוכר, או לסמן אותם. כן, לפחות לסמן אותם, להגיד זה רעל, תכתבו בגדול רעל. כי על הסיגריות נתנו. עכשיו שמה צריכה להיות מלחמה, וכן, חברי הכנסת נבחרו לעשות מלחמה אמיתית. אני רק רוצה להגיד לבעלי החברות שהמוצרים שלהם הוזכרו פה, אם אתם רוצים להגיב, אנחנו נשמח להקריא את לא, להגיש את דוקטור קיצס תמונה. או היום או מחר, אם בבית משפט, אנחנו ניפגש שם. לא, זכות התגובה, אתה יודע, זה משהו שראוי לתת. עכשיו יבואו החברות האלה, ומה הם אומרים? אחיזת עיניים אדירה. אומרים, תראו, יצרנו, שמנו פחות שומן טרנס, לא יודע מה, במרגרינה, ושמנו פחות מלח בקורנפלקס, וככה. ומשכנעים אותך, ואתה אומר, וואו, איזה גדולים אתם, החברה הזאת ענקית, קונצרן ענק, מה אתה מדבר? ואחר כך בפרסומת מפרסמים עוגת הבית, שמגדילים אותה עם, לא יודע, עם ערך גליקמי עצום ונורא. בדרך לכאן הבוקר שמעתי... וזה יש לך גם את זה וגם את זה. לא, הבוקר, משפט אחרון, הבוקר שמעתי שבמנת ילדים, בדרך, במנת ילדים שמקדונלדס שמים במנת הילדים, בהפתעת תפוח. בארצות הברית, לא. מה זה אומר? זה אומר שיש מודעות לכל הנושא הזה. וכמה שנדבר בזה יותר, וכמה שנעלה את זה יותר, יש מודעות, ובאמצעות החוק הזה יכול להיות שצריך להביא את מקדונלדס כאיש הטוב, ולא להגיד כל הזמן, מקדונלדס. חברים, תודה. לפחות איש טוב אחד יצא מהסיפור הזה. תודה רבה. תודה. לצדכם יושב מר ברובינסקי. בוקר טוב. מה שלומך הבוקר, גלעד? מצוין, אתה יודע, ותכף אנחנו נדבר על מחירי המלונות הנמוכים בעולם יחסית לישראל, אבל לפני זה אנחנו עושים ביחד מבצע משותף, דיזנהאוז ואנחנו, שאנחנו קוראים לו קמתי, צילמתי וטסתי. בואו נראה פתיח ואז נספר מה קרה. הנה.